שלום וברוכים הבאים לפרק השני בסדרה. למכור דירה בלי להסתבך, ואת הסודות שאף אחד לא מספר למוכרים בישראל. בפרק הקודם דיברנו על 3 טעויות נפוצות שמוכרים עושים שוב ושוב, טעויות שגובות מחיר כבד, אבל היום אני הולכת לגעת בנקודה הרבה יותר עמוקה, והיא אולי הסיבה המרכזית לזה שעסקאות נופלות. ורוב המוכרים בכלל לא מודעים לזה. הם בטוחים שהכל קשור למחיר, אבל האמת, מה שבאמת מפיל עסקאות זה לא המספרים, זה אתם. בואו נניח לרגע שהמחיר שלכם ריאלי. עשיתם בדיקות, בדקתם עסקאות בסביבה, אולי אפילו קיבלתם ייעוץ, ועדיין העסקה לא מתקדמת. הקונים מתעניינים ואז נעלמים, והמשא ומתן נתקע, ובסוף העסקה מתפוצצת. עכשיו מה קרה כאן? התשובה פשוטה, זה לא המחיר, זה המוכר. כשהמוכר נכנס לתהליך במצב של לחץ, זה משתקף בכל צעד שהוא עושה. אני אתן לכם דוגמה, עבדתי עם זוג מקסים, ההורים מכרו את הדירה כדי לעבור ליד הילדים, אבל הם נכנסו לתהליך בלי הכנה. הם לא ידעו מתי לשפץ, איך להציג את הדירה, ואפילו לא ידעו מי אמור לטפל בניירות. מה שקרה שכל קונה שהגיע הרגיש את הבלבול. במקום לשדר ביטחון הם שידרו חוסר שליטה, ובמשא ומתן הם איבדו את העקביות וזרקו הצעות סותרות. הקונים פשוט לא סמכו עליהם, ובסוף אף אחד לא קנה את הדירה שלהם. ופה הנקודה החשובה. קונים לא קונים רק דירה, הם קונים את מי שעומד מולם. אם אתם משדרים לחץ, הקונים ירגישו את זה וזה מה שיפיל את העסקה. מוכרים רבים מספרים לי שהם פשוט מרגישים לבד בכל התהליך. אין להם מושג איך לסדר את הנכס, איך לתקשר מול מתווכים, איך לנהל משא ומתן כמו שצריך, ואז הם מתעייפים. וכשהם מתעייפים הם רק מתחילים לחשוב על איך לסיים את זה מהר. ואז מגיע קונה, מציע הצעה נמוכה, והמוכר אומר לעצמו, יאללה נסגור, העיקר לגמור עם זה. במחיר הרבה יותר נמוך ממה שהוא תכנן בהתחלה. נטו בגלל שהוא היה בלחץ, ושידר חוסר ביטחון לגבי המחיר. ואז מה קורה? המוכרים נשארים עם תחושת החמצה, עם תחושה שהם הפסידו כסף, שיכלו להשיג יותר, ושאולי הם יערו מדי. ועכשיו אני רוצה שתבינו משהו חשוב. המצב הפנימי שלכם כמוכרים משפיע ישירות על העסקה. אם אתם נכנסים בלחץ, אתם משדרים לחץ. אם אתם מבולבלים, אתם משדרים חוסר ביטחון. ואם אתם מותשים, אתם מקרינים חולשה. ואז הקונה שיושב מולכם, ואולי הוא לא יגיד את זה במילים, ובסוף זה יכול או להפיל את העסקה, או לתמחר אותה הרבה יותר נמוך ממה שתכננתם. אז הנה השורה התחתונה, לפני שאנחנו עוברים לסרטון האחרון בסדרה. מה שבאמת מפיל עסקאות זה לא המחיר, זה הלחץ, זה חוסר הארגון, וזה התחושה שאתם לבד בתוך התהליך. ברגע שתשימו לב לזה, כבר עשיתם חצי דרך לפתרון. כי מחירה לא צריכה להיות כאוס. עם סדר, ליווי נכון וכלים פשוטים, אפשר לעבור את זה בצורה רגועה, בלי לשלם מחיר יקר של בריאות או כסף. ועכשיו בפרק הבא אני הולכת לתת לכם 3 כלים פרקטיים ופשוטים, שיכולים לשנות לגמרי את הדרך שבה אתם מוכרים דירה. כלים שיכולים לעזור לכם לתמחר נכון מהיום הראשון, ולנהל משא ומתן בצורה מקצועית. ככה שתצאו עם עסקה טובה ביד. אל תפספסו את השיעור הבא, זה השיעור הכי חשוב, ובסוף יש לי מתנה מיוחדת בשבילכם. אז קדימה, שווה להישאר, תעברו לסרטון הבא.